קרניבורים יקרים, היום נכין שורט טריפ במעשנה. כל הדברים שאתם חייבים לדעת, היום נתחיל. אז קודם כל, קיבלנו את השורט טריפ שלנו, אנחנו חייבים לנקות את שכבת השומן הזו כמה שיותר. מה זה חייבים? אתם יכולים להשאיר את זה. אני אישית אוהב לנקות טיפה. כי זה מלא שומן, והנתח שלנו די משויש. איך מנקים? נותנים פנס, ואז בעצם, אתם שמים לב? נחתך מעצמו רק משיכה ביד אחת, אנחנו לא צריכים להתאמץ. למה אנחנו עושים את זה? למה מורידים את השומן? למה אני עושה את זה? כי אני רוצה שהרב שנשים יתפס על הבשר ולא על השומן. ככה לנו טעם וברק מאוד מאוד חזקים. כל המילים האלו שאתם לא מבינים, אסביר לכם על המעשנה. אז זה כל מה שעשינו, ניקינו את זה בצורה מאוד מאוד טובה. את הממברנה אני משאיר בשלב זה, כי אני רוצה שכל הבשר יהיה ויצלה. וזה שומר לי על הצורה שלו. כי לפעמים ברמה שאנחנו מאשמים אותו יותר מדי, אז ממש הבשר יתפרק מהעצם, אנחנו רוצים שעדיין יישאר שלם, שאנחנו נסובב אותו בצורה כל כך יפה, כל כך מגניבה. ועכשיו נשים את הרב שלנו, כמו שאתם יודעים, לוקחים משטח נקי, סטרילי, ומפזרים בנדיבות על כל שטח. עכשיו השורט טריפ שלנו ייכנס למעשנה של סטנלי. תראו את עצמה הולך לצאת לנו פה, אלוהים ישמור. איזה ריחות, איזה כיף. יש חלון שאנחנו יכולים להסתכל ולראות את הנתחים מבחוץ כלפי פנים. עכשיו ניתן לו לנוח על 110 מעלות. נמתין בסבלנות. הגיע הזמן להפוך את המאושן שלנו, את השורט טריפ המדהים. וואו, וואו, תראו איזה צבע, תראו מה הולך פה. ונשים מלמעלה, שומן, בקר. זה הסגנון האמריקאי. עכשיו אנחנו נעטוף אותו כמו שצריך. ניתן לו עוד חצי שעה, כי הברק שלנו מאוד מאוד יפה. הברק זה בעצם הצבע השחור המגניב הזה, שראיתם. ניתן לו. אז רגע לפני שנוציא את הסטייק, אז יש לנו פה את המעשנה של סטנלי, מעשנה פלט. חשמלי מבית סמיקום. אחרי שנגמר לנו הפלט, העצים בעצם, מכניסים שוב. יש לנו פה הגדרות לכל דבר שנרצה, יש לנו פרובים שאנחנו יכולים לשים. כל האופציות עומדות לרשותכם. מה זה מעשנה פלט? שגר ושכח. מעשנה של פחם, אתה צריך לשים, ללכת, לחזור, כל פעם לשחק עם הפחם. משנה פלט, קומפקטית, אתם רואים איזה גודל, כיף גדול, רחבה, בואו נוציא. תראו, תראו, תראו מה הולך כאן. איזה ריח אני לא יכול להעביר, אבל אני יכול להגיד לכם פה טירוף. תראו את הצבע, רק תראו. בואו נחתוך, נראה מה יצא לנו מבפנים. ג'וסי, פה אפשר לראות את הסמוקרינג, תראו איזה ג'וסי הוא. עכשיו אנחנו איתם, ביס מלמעלה. קרניבורים או לא קרניבורים?